כן, חבר'ה. אחי, אל תצלם אותי. אל תצלם אותי. נו, אתה אבל מה אתה רוצה להזמין? נו. נו. סבבה. טוב, אני מסיים ב10, לאן יוצאים? סתם צופת, אחי. מה? אתה רוצה גם אוכל וגם יחס? מה, זה לא ספאפו, אחי. שכחה, אחי, קח. הזמנת גם ביצים? אחי, לא נשאר, רוצה את שלי? לא, אחי, אני לא עושה את זה. אני לא עושה את זה, אחי. אני לא עושה את זה. יום יום הולדת, היום יום הולדת. לא, אני לא עושה את זה עוד פעם. לא, אני לא עושה את זה, אחי. יום יום הולדת, היום יום הולדת. בוא לפה! עכשיו בוא לפה! אני בא, אני לא צריך לצעוק, אני בא. מה, אחי, מה קרה לך? פיטרו אותי. מה, למה? בגללכם פיטרו אותי, בגללכם.